תגיד, טוב, יורם שפטל, אנחנו התכנסנו כאן בשביל לשאול אותך בעצם. אבל לפני, רגע, לא, זה לפני שאנחנו רוצים, רצינו לדבר על ועדת חקירת אסון מירון וכדומה, אבל יותר מעניין אותי כרגע, שנייה לשנייה, שתיתן את דעתך על... על מה שקרה שם על אוליאל, כן, של אוליאל. אז יופי, אני שמח כי אני עמדתי לבקש ממכם להוסיף התייחסות גם לזה. אז יופי, תעשו את זה מיוזמתכם. בבקשה. אבל תסביר לפני זה רק מה היה לכל שלו. המיקרופון שלך. טוב, תראו, המשפט הפלילי הישראלי ללא צל צילו של ספק, ואני אומר את זה עשרות שנים, לא עכשיו, ללא צל צילו של ספק הוא הכי ריאקציונרי מכל מערכות המשפט הפלילי בדמוקרטיה. מה הכוונה ריאקציונרי? ריאקציונרי, זאת אומרת, שלמשל, דוגמה מאתמול, אין מערכת משפט במדינה דמוקרטית שהייתה מאשרת בכלל דיון בתיק שהתברר בו שבמהלך החקירה לקראת כתב אישום היו עינויים סדיסטיים באישור אישי של פרקליט המדינה שי ניצן. כן? לא היה בכלל משפט. כלומר, זה תיק שבשבילו חוקק סעיף 149-10 לחוק סדר הדין הפלילי, הידוע כהגנה מן הצדק, שאומר שאם ניהול המשפט הפלילי פוגע באופן מהותי בתחושת הצדק, אז אין לנהל את המשפט ויש לבטל את פסק הדין. עכשיו, במשפט שלא היה מחלוקת, לא הייתה מחלוקת מהרגע הראשון, שהופעלו עינויים סדיסטיים ברברים כלפי הנאשם המרכזי, זה לא היה שנוי במחלוקת, למעשה. זה לא קשור לפרוטה. עכשיו, כשבא בית המשפט העליון ואומר, נכון, היו פה עינויים, היו פה עינויים אסורים, כל דבר שמושא כתוצאה מהעינויים האלה הוא פסול ולא יכול להיות ראיה. יופי, מחיות כפיים. אבל אז בא בית המשפט העליון ואומר, אבל 36 שעות אחרי שהעינויים פסקו, הוא מסר עוד הודעה. ולכן זאת הודעה קבילה, זה כבר לא כתוצאה מהעינויים. זה אין מילים להגדיר את זה. אני לא רוצה לומר מה שאני באמת חושב, כי אני אז אעמוד למשפט על הפרת כללי האתיקה. למה תגיד לנו מה אתה חושב באמת? לא, הוא אומר זה, הוא יפר את כלל, אני אגיד במקומך. אני אומר חד משמעית, זה אחד מנקודות השפל הכי נמוכות שבית המשפט העליון כבית משפט לערעורים פליליים ירד אליה, ואני אומר לכם באחריות, אין אף מדינה דמוקרטית בעולם, דמוקרטית אמיתית, בעולם שבה הערכאה השיפוטית העליונה הייתה מאשרת הודעה ששולחת בן אדם לשלושה מעשרי עולם מצטברים כתוצאה מהודעה שאין מחלוקת ש36 שעות קודם לכן היו עינויים. עכשיו, גם לא 36 שנים אחר כך, שום בית משפט דמוקרטי לא היה מאשר מאסר עולם או אפילו עונש של שבוע מאסר או מאסר על תנאי כאשר הראיה הושגה כתוצאה מעינויים לא שנויים במחלוקת. שזה בעצם אתה אומר, קראתי שהשופט אלרון בעצם אומר שזה תקדים מסוכן שכל רשויות החוק אחרי חשבו שכך אפשר לטפל. מדובר בבן אדם שהוא לא היה פצצה מתקתקת, כן? זה... הוא עשה מעשה... איזה קצתה מתקתקת, הוא נעצר שבעה חודשים אחרי. לא, הם לא באו להגיד, אף אחד לא טוען... נכון, אני אומר... האם זה נכון להגיד שבית המשפט בעקבות דבר כזה הוא קומוניסטו, בלשביקו, פשיסטו, אנרכו, אינקוויזטורי? הוא לא ראוי לשם של בית משפט שמיישם משפט פלילי כמו שאמור להיות מיושם בדמוקרטיה חופשית, במשפט פלילי אוגן. אז אנחנו לא חיים בדמוקרטיה. כן, זו שאלה טובה. מה ציפית? אין בכלל שאלה. אין בכלל שאלה שבן אוליאל, ואני לא נכנס לשאלה האם הוא עשה או לא עשה. דרך אגב, יש פסיקה מפורשת של בית המשפט העליון שאומרת, כאשר בודקים אם הודעה של עד היא קבילה או לא, לא מעניין, כן, ממש ככה, לא מעניין אם היא הודעת אמת או לא, כי גם אם היא הודעת אמת והושגה בדרכים פסולות, היא תיפסל והיא לא תהיה קבילה. כלומר, השאלה אם בן אוליאל עשה או לא עשה מה שכתוב בכתב האישום, שים לב מה אני אומר, היא לא רלוונטית. רלוונטית, האם הראיות
שאמורות להוכיח שהוא עשה את זה, הן קבילות או לא, כל ראיה שהושגה באופן ישיר, אך ורק כתוצאה, הרי זה ברור לגמרי שאת ההודעה שהוא מסר 36 שעות אחרי סוף העינויים, הוא לעולם לא היה מוסר אלמלא העינויים. יורם. זה ברור לשופטי בית המשפט העליון. יורם, אנחנו נמשיך על העניין הזה עם מנחם לנדאו לשעבר בראש המחלקה היהודית בשב"כ. אז אנחנו רוצים לקחת אותך למשהו שגם קרה השבוע לגבי ועדת חקירת אסון מירון. היא הגישה, רגע, שנייה רגע, תן לי קצת, אני אתן איזשהו רקע. הוועדה הגישה מכתבי עזרה לחלק מהמעורבים, לבנימין נתניהו, לשר אוחנה לשעבר. אם אני לא טועה, לכמה עשרות אפילו. אני לא יודע, אני... לכמה עשרות, אבל מה שפימפמו לנו בתקשורת, המחבלו... המחבלו תקשורתיים... הם המחבלו תקשורתיים שניסו... מה הם עשו? הם אמרו לנו רק שביבי קיבל עזרה. נא לדייק במינוח. סליחה. הספסוף האולפנים, המחבלו תקשורתיים. בעצם, מה המשמעות של שליחת מכתבי עזרה? מה זה כמו... אני אגיד לך מה המשמעות. המשמעות היא הדיקטטורה של בגץ במיטבה. מה המהות של הבגץ? תקשיב לי טוב, זה תוצאה ישירה של הבגץ. המהות של הבגץ היא זו. לדיקטטורה של בגץ יש את כל הסמכויות ואפס אחריות. לממשלה ולכנסת אין שום סמכויות, אבל יש להם את כל האחריות. עכשיו בוא תראה מה שקרה. בא נתניהו והבין כראש ממשלה שמה שקורה בהר מירון זה הפקרות, והוא הבין עוד דבר, שיש רק דרך אחת להפסיק את ההפקרות הזאת, להלאים את ההר, ואז הממשלה תוכל באופן עצמאי לקבוע הסדרים שאם היו נקבעים האסון לא היה קורה. בא הדיקטטורה של בג"ץ ותזרוק בפנים גם את היועמ"ש. ואומרת לנתניהו, מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? מה זאת אומרת אתה מלאים? אתה יכול להלאים? אנחנו קובעים אם אפשר להלאים או לא. מי אתה? אנחנו קובעים. ואנחנו קובעים שאתה לא יכול להלאים. כלומר, הבלגן יימשך. אנחנו נקבע. איך העשת בכלל לחלום שאתה יכול להלאים את ההר? אתה לא יודע שאנחנו בעלי הסמכות, אתה רק בעל האחריות? תגיד, זה מה שקרה. וכתוצאה מזה הוצאו המכתבים, כי הרי אי אפשר להוציא, על פי חוק, אי אפשר לבוא בשום טרוניה לשופט על פסק דין שלו, על מעשיו, על דוכן השיפוט כשופט. לכן, מי שכל הסמכות בידיו, הדיקטטורה של בג"ץ, שהיא אחראית על מה שקרה יותר מכל גוף שלטוני אחר, אבל אין עליה שום אחריות. אבל לעומת זאת, הממשלה שעשתה הכל כדי למנוע, אבל אין לה שום עם כל האחריות. זה הכל, ולכן הוצאו מכתבים שדרך אגב, זה ברמה של המקרו, כן? תגיד, אבל ברמה של המיקרו, בפועל לבוא ולומר שנתניהו אחרי שבגץ פסל את המהלך שלו להלאים את ההר ולסדר את הכל, הוא צריך לרדת לפרטי הפרטים, איפה הצינור הוא צר מדי ואיפה המדרון מתגלש מדי, באמת, בשביל זה יש שרים ומפקדי משטרה. אבל בוא נדבר שנייה על הטיימינג, על הזמן שבו... רגע, עוד שנייה לפני הטיימינג, רגע, לפני הטיימינג. מה זה אומר בפועל העזרות האלה? העזרות האלה אומרות שהוועדה לאחר ששמעה את כל העדויות, סבורה שקיימת אפשרות שהיא תקבע שכל מי שנכתב, נשלח אליו מכתב העזרה, הוא אחראי במידה כזאת או אחרת לאסון שקרה. בפועל מה זה אומר? אחראי, שהיא תקבע שלנתניהו יש אחריות כראש ממשלה, בדיוק כמו שכתוב במכתב העזרה, אוקיי. שלא טיפל בעניין ולא עשה את הסידורים למנוע את זה במשך 12 שנים בהם כיהן כראש ממשלה. מה הציפו, שהוא יהיה סדרן על ההר? זה בדיוק העניין.
זה בדיוק העניין. זה בכלל לא רמת טיפול של ראש ממשלה. למשל, מישהו העלה על דעתו עם האסון הנורא שהיה בירושלים, שבאמצע חתונה... בדיוק חשבתי זה, לאסון ברסאי. תקרא, אז לבוא ולהגיד, זה שר הפנים בצורה כזאת או אחרת אחראי, ואם שר הפנים אחראי, אז גם ראש הממשלה אחראי. אבל יש אחריות מיניסטריאלית, אתה מכיר את זה? סליחה. האחריות המיניסטריאלית היא אחריות ברמה של אחריות נקודה, בלי שום תוצאה מעשית. כלומר, מבחינה ציבורית, זה נו, בהחלט, נו, בהחלט, נו. בהחלט אפשר לומר, בתקופת כהונתו של נתניהו קרה האסון הזה. בסדר, בסדר, עם זה אין שום בעיה, כי זה נכון. בתקופת כהונתו של נתניהו קרה אסון הזה, אבל לבוא והוא, לכן טכנית, תיאורטית הוא אחראי. טכנית, תיאורטית הוא אחראי. לכולנו פה בסוף ברור לנו. אבל לבוא ולומר שהוא אשם, ושוב, זה לא אשמה פלילית כמובן, שהוא אשם ציבורית ומוסרית, אשם, לא אחראי, אשם, יש הבדל בין אחריות לבין אשמה, כן? שהוא אשם במה שקרה, זה דבר שערורייתי, משום שאם יש אשם אחד מרכזי במה שקרה, זה הדיקטטורה של בגץ, שביטלה את ההלאמה שהממשלה יזמה. דרך אגב, באותה הילולה שבה האסון קרה, מספר המשתתפים היה קטן בשני שליש לפחות ממספר המשתתפים בשנים האחרונות, שעמד על כ-300,000, ואין חולק שבהילולה של האסון, בגלל הקורונה, היו בקושי 100,000. כן, אבל זה לא אומר, זה לא פותר שום דבר. לא, אני, זה סתם הערה נקודתית מסוימת. אבל אנחנו צריכים להבין, מכתבי העזרה הם תוצאה ישירה של הדיקטטורה של בגץ, שמהותה היא, לדיקטטורה של בגץ, כל הסמכויות, אפס אחריות, לכנסת ולממשלה כל האחריות ואפס סמכויות, כי הסמכויות כולם נמצאות בידי הדיקטטורה של בגץ. על הסביבה המשפטית הזאת נשלחו מכתבי העזרה. טוב, כן, עורך הדין יורם שפטל. וזה היה לכל... זאת המעשייה, זה הסיפור, כל הסיפור ורק הסיפור. תודה, תודה, ושבת שלום, עורך דין יורם שפטל. גיט שבס, גיט שבס. יהודי יקר.